יום לפני טיסה, כל פעם אנרגיות חדשות. היום זה אנרגיות מתרגשות ביותר. ולוג נורווגיה, התחלנו, זה קורה. המזוודה כבר כמעט מוכנה. הולכים לקנות מלא דברים גם בסופר. וגם, שיהיה לי את המצלמה שאני מחזיק עכשיו ברגע זה ביד. וזה הפתיח המדהים של הוולוג הזה. הולך להיות מטורף, הולך להיות משוגע, הולך להיות מלא דברים. ומי שלא מצווה חלבונים, זה הזמן, פלינג, להצטרף למשפחה, לעשות סאב לערוץ ולתת לייק לסרטון לפני שמתחילים. ובואו נתחיל. הדבר הכי חשוב בעולם לפני הטיסה, לקנות דברים לטיסה, ללפני הבמה ולאחרי הבמה, שזה יעלה בוולוג הבא, בשבוע הבא, הימים שאחרי התחרות. בוקר טוב, 7 בדיוק בבוקר, איך 7? 8 כבר. יופי, העבירו את השעון אחורה, יש לנו פחות שעה. 24 היום, יוצאים היום לטיסה, המזוודות מוכנות, הכל מוכן, פגש בשדה. אני לוקח אתכם עכשיו לגייט לפולי. טיסה לוורשה, משם קונקשן לנורווגיה. נשים למטוס ברגע זה, נראה את החלבונים שלי. תקשיבו, אני שונא את כולם. נחתנו בנורווגיה אחרי שתי טיסות נוראיות, טיסה השנייה יותר טובה, דפקנו ספרינטים של החיים. היה באמת הדבר הכי קשה, בן אדם בשיא ההכנה שלו לתחרות פיתוח גוף יכול לחוות. אני שבור, אני גמור, יש לי עוד אולי פוליגרף להספיק, יש לי אולי להיפגש עם שר. בוא נראה שהמזוודות הגיעו וכל האוכל שלי הגיע. אתגרי האוכל אחרי התחרות? אתגרי האוכל אחרי התחרות? עבר 20,000 קלוריות? Day 2, איזה כיפאון, אלוהים ישמור, איזה כיפאון. וואו, אנחנו פה במלון. קמתי ב-7:00 על השעון, נתתי פה שפצור לגילוח כי צריך קצת להתגלח, ואני צריך לזכור להוריד את השרשרת הזאת לפני שאני מתחרה, שאני לא אתחרה איתה ביחד. ועכשיו 8, סיימתי את כל הגוף, גולחי פחי, עכשיו אינבל צריכה לעשות לי את הגב, אבל אינבל מתארגנת. פה אנחנו הולכים להרשמה לתחרות, לקבל מספר, שתי מספרים, כי אני בשתי קטגוריות, מן פיזיק ובדי בילדינג, ופוליגרף. פוליגרף עושים יום לפני תחרות, הייתי אמור לעשות אותו אתמול, אבל הגענו מאוחר מדי, אז לא הספקתי, אז אני עושה אותו היום. עדכון פיזיק לכרגע, מרוקן לחלוטין, מתחיל להתייבש יפה, חסר לי הרבה פחמימה. זו תערוכה ראשונה לפני שמתחילים להעמיס יום לפני. לפני הפחמימה יש לי 2 טונה, שזה בעצם רק חלבון. ארוחה ראשונה, ארוחת בוקר, ארוחה שנייה כבר, זה פחמימה. ארוחה שנייה יש גם פריחיות. ואנחנו חכים פה בתור לפוליגרף, היה כאילו אף אחד לא יודע מה קורה, אבל כולם בצ'יל. כולם, כן, יש זמן, אחי. לי אין זמן. אוו, לובלי. שימו לב, ארוחת מלחים, יש לנו פה טונה ומים, ועוד 100 גרם פריחיות. לצד... טורטליני. טורטליני, ריקוטה וקמהין. עם ריח של קמהין מטורף של אינבל. משהו בי נותן בי אנרגיות, אנחנו הולכים עכשיו לקארטינג, לעשות קארטינג, אני אכפאות, אינבל ואבא. היום המסע, אני על פריחיות כרגע, עוד שעתיים, נותן אותה ב-420 גרם אורז. זה נראה לי הריגוש הזה, כפו פה. אפילו קפאין לא לקחתי. אוקיי, קבלו קארטינג. קפה מספר 3, יהיה 4 כאלה. קריאטין של מי פרוטאין, 2 סקופים שווה ל... 5 גרם. שימו לב איך עושים את זה בצורה מקצועית. אל תעשו את זה בחיים. ב-4:39, ב-25, מחר ה-26 וזה התחרות. בשעה 6 אני אוכל 420 אורז, שזה בעצם ההתחלה של המסע הרצינית. אני הולך לראות את סער, להיפגש איתו ולעשות את האימון אחרון כמה שאפשר. מאותו רגע של האורז מתחילים להעמיס, מתחילים לאכול, גם יש לי פיטה, יש לי סניקרס סוף היום, יש לי פיצה שכנראה מחר אני אוכל אותה. הכל תלוי באיך נראה הגוף ואיך סער מחליט כמה להעמיס וכמה לא. בינתיים אני מרגיש די מרוקן, אין בי הרבה פחמימה, וזה יהיה ממש מעניין לראות איך אני נראה עם פחמימה.
יש אורזים בודדים שבורחים לי מהזה ואני רוצה את כולם. היידה, נתחיל, 420 גרם, עוד פחית טונה. סופר יבש, אפס נוזלים ומלא brain farts. אוי אוי, זה מגעיל. הרגע הגדול הגיע, חברים וחברות, טונה. עם פיטה, פיטה שהבאתי מהארץ. אסלית, חכו לזה, חכו. וכינוח, one sneakers. תקשיבו, זה הרגע הכי מדהים בעולם, השעה 9. אנחנו אוכלים את זה, מקווה מאוד ששר יגיד לי שאין אימון בסוף. לא יודע למה עושים אימון יום לפני, זה די מלחיץ אותי, אני לא אוהב את זה כל כך. אבל מה שסער אומר אנחנו עושים. אני מלא אנרגיות, כיף לי ממש בגוף, אני ממש מבסוט. יש לי אפילו עוד כוס קפה. להכין לך? וואי, כן, עם הסניקרס. רוצה? בוודאי, אני... שדעת איך להכין לי? נותן את הלמעלה של הפיטה. אוקיי, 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 יש לנו את זה. טונה עם פיטה, אני רוצה רק לסיים את הטונה ולשמור את הפיטה לסניקרס. אז שוב, טונה, כן, בבוקר אכלנו שניים, אז זה לא נורא. נשבע לכם שנראה לי אחרי התחרות הזאת אני לא נגע בטונה. אומייגאד, מה קרה? אומייגאד, כמעט נחלקתי למוות. הכל בשביל זה. וואו, זה פשוט נכנס לי לתוך הריאה. וזה לאחרי התחרות, התחלנו כבר לחפש, לסדר לעצמנו דברים שהולכים לעשות אחרי התחרות, וזה יהיה בבלוג הבא, חברים. הימים שאחרי התחרות הולכים להיות מעניינים, מדויקים, אבל כמובן שיהיה צ'יטים, וכמובן שאנחנו לא נעצור את עצמנו יותר מדי. אני אשתדל לא לאכול עם העיניים, ואני אשתדל לאכול עד רמה שאני שבע ונהנה, ואז ככה להמשיך. שימו לב שכולכם עוקבים. אני מגעתם אלי כאן, התחרות ממש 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 מחר בבוקר. אנחנו נתקן הכל בתחרות, חכו לזה. טונה דן, זה הזמן. 4 חודשים. אמא שלך כתבה שון. תקשיבו, אם לא ניסיתם את זה אף פעם, ברגע שיש לכם מיסה בפה של משהו טעים, כמו סניקרס עם פיטה, ואתם אוכלים פריחיות, זה חד משמעית הכי נדרש בעולם לירוק את זה על הפריחית. ויש לך את היסה הזאת שוב. וואי, אני חתכת אגוז. לוקחים את הפיטה שלכם, לוקחים את הסניקרס שלכם, לוקחים אותו בפנים, ולא שמים בטוסטר. אני דבר יפה. אני דבר יפה. טוב, אחרי הארוחה המדהימה הזאת, אני אסיים אותה, ואני אלך לישון, או לאימון עם שר. מקווה מאוד שניפגש מחר. אם לא, אנחנו ניפגש באימון עם שר. אני אוהב כולכם, תגולכם כחלבונים. טוב, עדכון מצב, עברו שעתיים, איזה כיף, לא קרה כלום מאז שאכלתי את הסניקרס, אני עדיין מתמלא, נראה טוב, וחסר לי עוד קצת להתמלא, זה אומר, בגלל שתחרות מוקדמת מחר, התחרות תהיה ב-1:45, אני כבר על הבמה, אז צריך להמיס ממש ממש מוקדם, וממש ממש מוקדם יהיה באמצע הלילה, אז זה לא תופס טוב, השעה עכשיו 11 בדיוק, אני הולך להזמין מקדונלדס! לפני שאנחנו מזמינים מקדונלדס, אני חייב לעשות עוד שכבה של צביעה, כי שוב, הכל מוקדם יותר, והכל משתנה מרגע לרגע, אנחנו נעשה צביעה עכשיו ב-11 בלילה, נקום ב-4 בבוקר, משם אנחנו ישר לתחרות, אנחנו אם נצטרך נעשה תיקונים קצת של צבע פה ושם, להירשם, להיכנס, למצוא מקום ולחכות. זה מה שאנחנו הולכים לעשות, בואו נצבע. בום! שכבה ראשונה, עם זה אנחנו נשען, ואנחנו מזמינים מקדונלדס ברגע זה. אני פותחת. אז את שני. יש לנו את המקדונלדס! וואי, כל זה רפרנסים לבלוג של 10,000 קלוריות. יש לנו את המקדונלדס! וואי, לא מאמין. תדעו שזה עוד לא מושלם, כן? זה מאוד טעים, וזה פוצץ אותי, אבל קשה לא לטבול ברוטף, קשה בלי וג'יז, בלי מלפפון חמוץ, בלי מים. מאוד קשה, קשה לבלוע. עדיין קשה, זה עדיין לא הכיף. זהו, נגמר, מפה הולכים לישון, שערות סוף הסרטון לחברים, אחר התחרות. וכל מי שהגיע עד כאן, פלינג, לחוץ על הסאב, בבקשה, בבקשה, תעשו לי לייק. בסרטון הזה השקעתי בו את כל כולי. 4 חודשים של סבל, מגיעים לסרטון אחד מטורף ביוטיוב. ונפגש מחר. בוקר טוב, חמודה. בוקר טוב, יום התחרות, בוקר. לילה טוב, השעה 5 בבוקר. הזקן כבר מסודר, תביעה שנייה. ויום התחרות היום, זה קורה, איזה כיף. קיבלנו רשימה מטורפת מסער של דברים שצריך לעשות.
הוא רוצה שאני אעשה, אני אקנה ענבים, אני אקנה אורז, אני אכין אורז, אני אוכל 800 גרם אורז עם ענבים, שאני לא יודע כמה גרם ענבים לאכול מתוך ה-800 האלה, וריבה, יש לי ריבה, מזל, ולעשות 35 דקות הליכה, ולעשות שכיבות צמיחה בחדר, ורק אז לצאת לתחרות. התחרות נפתחת ב-9, יש לנו מלא מלא זמן, כל המשימות האלה חייבות לעשות, ואני חייב גם לעשות עוד שכבה של צבע, יהיה מצחיק לעשות הליכה 35 דקות עם חוטיני, מעניין איך זה קורה, איך אתם עושות את זה, אין לי מושג. יש לנו את האסנשולס, חברים, ענבים, ענבים, ולא קנינו בסוף אורז, קנינו לכל החברה אורז, אבל אני אוכל פריחיות במקום אורז. יש. איזה כיף. כי יש לי פריחיות, ולכל 100 גרם אורז, אז כל ארוחה היא 50 גרם פריחיות בקיצור. תן אותה, אני חושב שניתן את זה עם ריבה. ונתחיל להעמיס. 35 דקות אירובי. מי אתם אנשים שמתאמנים בשבע בבוקר? מי אתם? תרשמו לי בתגובות אם אתם טים בוקר או טים ערב. אני חד משמעית, טים ערב. ועוד מדרגות, ועוד מדרגות, ועוד מדרגות. וואו! וואו! היי, עוד שלג. וואו, איזה יופי. Let's do it! תדעו לכם שאמן פיזיק מדרגים גם על פנים. יש שמועות שאומרים את זה. נראה לי קראתי את זה פשוט פעם באמת, שגם פנים יפות זה נקודות. בזה אני נכשל, אז אני חייב להשקיע ממש הרבה. זורדתי את הכובע, הבאתי כמובן מסרק והבאתי עוד מלא, מלא דברים. מלא דברים. וגם, שימו לב. רספיש פיש! רספיש פיש, עוד פעם רפרנסים לבלוגים הקודמים. שאוט אאוט ענק. לג'ייקוב שהביאה לי את זה לאחרי התחרות, תודה רבה ג'ייקוב, תודה חמודה מאוד, תודה רבה לך. שילמנו 300 שקל הרשמה לתחרות בשביל זה. כשסער מגיע זה רגע מכונן בהכנה הזאת, כי הוא יודע מה לעשות, הוא יודע מה להגיד לי, הוא יודע מה להאכיל אותי, הוא אמר שהוא הביא גם אוכל, לא יודע מה הוא הביא, אבל בוא נראה. הבאת לי אוכל? איזה כיף שאפשר לקלל פה בעברית חופשית. חשוב להם ממש פה הניקיון, הם כיסו את כל המקום. Sorry, but you have to be... extremely careful. Yeah, this is what I'm saying to my vlog right now. עולים קודם אין פיזיק, מיד אחר כך body building. אז החלפנו את הדבר הזה שתקוע לי כל היום בתחת, לדבר הנוח הזה, וצריך לעשות קצת פאמפ. התחלנו לעשות פאמפ לפני הבמה קצת. הם לא אוהבים מהשופטים שבאים לפני וזה ועושים שטויות. הם סופר צופים. אה, באמת? כן, כן. כל מי שהיה בלי חולצה וזה, אבל בסדר, צילמתי את ההורים שלי, היה חמוד. למה שטויות? בשוק ש... מתי הספקתי את החולצות האלה ואני אף פעם לא שם לב. אני אף פעם לא שם לב שהם עושים את זה. רואים? חומתים. אני מת. עם המידה גם. אתה לא שמת לב שהגנבתי את זה למזוודה שלך? לא. הוא אמר לי לצלם גם אתכם. שלא רק אני באתי עם זה. ברגע שאני אגיע ל-30,000 עוקבים ביוטיוב, חברים, את הארבעה החולצות האלה שמטורפות, ארבע החולצות האלה שמטורפות, וואי, מה קורה לי? לארבע מהעוקבים החדשים. Thank you. Quarter turn to the right. Turn your back to the judges. Front to the judges. Quarter turn to the right, please. Okay, you may leave the States and then be coming back for the trophies in a few seconds. Thank you very much. Number 6, Sean Averbuch. Hello, Sean! Hello, Sean! Yeah.
Okay, quarter turn to the right. קדימה. טוב שוט. כן! תצאו את החזקת. דוסי! קחו את הידיים יותר אחורה שתיכם, שזה הישבן. תוציא את שוט! Quarter turn to the right. הלאה, הלאה! שום, רחב, רחב. יעקב! רחב! כן! סגור את יד שמאל יותר. הלאה! הלאה בראשי, כן! עוד פעם! וואו, שון, וואו. רגליים, רגליים. היי, רגליים, רגליים, שון! רגליים, רגליים. Relax. Let's spread. שוב לתחתון. רגליים, רגליים, רגליים. יאללה, רגליים, חזק! באמת ישבן. לקבץ, לקבץ. כן, לקבץ. טוב, שון, לא, תקבץ. Hands on hips most muscular. הלאה, שון, זה שלך, עמוד. קדימה. כן, כן, זה שלך. טוב, תלחץ, טוב. Relax. כן. Crab most muscular. לא, לא. Crab most muscular. תסתכל, זה שלך. כן. כן, בטן, בטן, יופי. בטן. טוב, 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 טוב. Thank you. זה נגמר, זה נגמר, ואינבה לא פה. Congratulations. Thank you very much. Very good. What's your name? Nice to meet you, Haris. Haris, where are you from? From Greece. Israel. I'm from Israel. Israel. Yes, this is for my YouTube channel. YouTube. Yes. My name is Sean. Sean. Yes. Thank you very much. Take third place. Subscribe, like. Subscribe. Don't forget. אנחנו נלך למקום שני, או שתגמר לעשות אולי לפני. תודה רבה לכל משתפה בבלוג הזה. לא לשכוח להגיד סאבסקרייב, כמו שהוא אמר. וניפגש בבלוג הבא, חברים. זה הבלוג שאנחנו הולכים לאכול. להתראות.